היי שלום, שימו לב, ההפסק הזה שהוא הדלקה וגיבוי הוא IP20, והוא לא מתאים להיות בחדרי מכונות או התקנה בחוץ. צריך לקנות IP65, שזה מוגן מים. IP20 לא מוגן מים. בנוסף, לא עושים התקנה הכניסה מלמעלה, לא בחדר מכונות ולא בחוץ. חייב להגיע מלמטה. בוצע החלפה של ההפסק, גם הורדנו אותו למטה קצת, עשינו קו חדש. עכשיו אנחנו ב-IP65, זה אומר שהוא מוגן מים.